דב עומס דף סמך, אנחנו מתחילים בשורה השביעית מלמעלה, בנקודותיים. אמרנו בברייתא בעמוד הקודם, אנוסת חברו ומפותת חברו, אז הכהן הגדול הזה לא יישא. למה? כיוון שהיא באולה. ואם נשא, רבי אלעזר בן יעקב אומר, אבלד חלל. פסול לכהונה. וחכמים אומרים עוולת כשר. אמר רבו נאום הרב הלכה כרבי אליעזר בן יעקב. לכן אמר רב גידלו מרבה הלכה כרבי אליעזר בן יעקב. שעוולת חלל. כי כדאמרי אמר רבו נאום הרב, מה איתה עמד רבי אליעזר בן יעקב? סבר לה כאמו התנא רבי אלעזר. נתנא רבי אלעזר הוא מובא בברייתא בעמוד ב', ראינו אותו כבר לעיל, שהוא סובר. פנוי הבעל הפנויה כבר הוא הפך אותה לזונה והיא אסורה בלאו לכהן. וכיוון שזה לאו עוולת חלל. אז הגמרא שואל אותו מי סבר לקו עושה יבוא קיימלן. משנת רבי אליעזר בן יעקב קו ונקי והכוונה היא שתמיד הלכה כמותו. ואילו בהאר אמר רב אמרם אין הלכה כרבי אלעזר לא פוסקים כמותו במה שהוא אמר שכל ביה שהיא לא בנישואין היא זנות אז גם כאן הנוסת ומפותת חברו היא לא נחשבת זונה? באמת כאשר רב אשי אמר הסבר אחר רב אשי אמר ביש חלל מחייבי עסק מפלגי. התורה אומרת על הכהן גדול כי אם בתולה מאמה ויקח אישה מפה למדנו שאם היא לא בתולה אלא הנוסעת הנוסת ומפותת חברו, הוא לא יכול לקחת אותה, זה לאו הבא מכלל עשה. אז הם נחלקו, רבי אליעזר בן יעקב סבר, יש חלל מחייבי עשה. רבנן סברא אין חלל מחייבי עשה, מה הוויכוח? מה יתאם אל רבי אליעזר בן יעקב? דכתיב, אלמנה הוא גרושה, וחללה זונה, כך נאמר על הכהן גדול, את אלה לא ייקח. אז עד עכשיו זה איסורי לאו, אמנה, גרושה, החללה, זונה. מה כן? כי אם בתולה מעמיו ביקח אישה. שזה מצוות עשה. ומתוך המצוות עשה הזה אנחנו לומדים איסור עשה לקחת מישהי שהיא בהולה. מה כתוב אחר כך? הוא כתיב ולא יכלה זרוע בעמיו. זה מתייחס הכולו, גם על האיסורי לאו וגם על איסורי עשה. הבלעד הוא חלל. ורבנן זה שכתוב את אלה לא ייקח לפני המצוות עשה, הפסיק העניין. ורבי אליעזר בן יעקב אמר האלה, זה בא למעט נידה. שאם הוא בא, לשתו אשתו נידה, הבלד לא ממזיר. סליחה, הבלד לא חלל. כמאן אז את להאהדתניא, מאלה אתה עושה חלל. והיא אתה עושה חלל מנידה. זאת אומרת שהאלה בא למעט נידה. אבל חוץ מהלידה היינו שר חייבי עשה, הם כן חללים, זה כמען כי רבי אליעזר בן יעקב. שואלת הגמרא ורבי אליעזר בן יעקב שסובר שעל כל הפסוק, הדין שבלעד חלל, נכתב אל אלה שבא למעט את הנידה לבסוף. זה באמת קשיא. תנו רבונו לאחותו ארוסה. הכהן לא יכול לטמא. רק על השבעה קרובים לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו. לבנו ולביתו, ולשארו הקרוב אליו, לאשתו. עכשיו, כתוב, אחותו הבתולה, הקרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש, אלא ייטמע. מה הדין אחותו הרוסה? רב מאה ורבי יבדו אומרים, ייטמע לה. רב יוסי ורב שמעון אומרים, אין מיטמע לה. אנוסה ומפותה? אחות כזאת, דברי הכל, אין, הכהן לא יכול להיטמע לה. ומוקת עץ, שנשרו בתוליה, אין מתאמה לה דברי רב שמעון. מקודם היה רב יוסי ורב שמעון, עכשיו זה רב שמעון לבד. זאת אומרת, בזה רב יוסי לא מסכים. שהיה רב שמעון אומר ראויה לכהן גדול, מתאמה לה, כהן רגיל. אחות כזאת שאין ראויה להתרתן עם כהן גדול, אין מתאמה לה. ובוגרת, מתאמה לה דברי כל אדם, אין אף טענה שחולק בזה. מתחילה הגמרא עכשיו לבאר את הפסוקים. מה מי תמא לרמיהו ורב יהודה שהם אומרים שהוא מטמא לאחותו הרוסה. תדאר שאחי. כתוב לאחותו הבתולה פרט לאנוסה ומפותה שהיא כבר לא בתולה. יכול שאני מוציא אף מוקת עץ שהיא כביכול לא בתולה. תלמוד לומר אשר לא אומר, הייתה לאיש. דווקא מי שהווייתה היינו הפגם בתולים על ידי איש. יצאה זו שאין הווייתה על ידי איש אלא על ידי עץ. הקרובה, זה בא לרבות עוד מישהי, הקרובה לרבות הארוסה. למה צריך לרבות ארוסה? כי אפשר לחשוב, אשר לא הייתה, הכוונה גם פרט לארוסה, שהיא הייתה לאיש על ידי הוויה, על ידי קידושין. לא. הקרובה לרבות הארוסה. איליו, זה בא לרבות הבוגרת. שוטר מראה, מה אתה אומר איליו לרבות הבוגרת? אה, למה נקרא? הרי אמר רב מאיר בדף נ"ט, בדף הקודם, שסתם שכתוב בתולה, אפילו מקצת בתולה משמע, גם בורגרת היא בכלל בתולה. איצריק. סל כדעתך אמיני נעלב בתולה בתולה מהתם. <עוד> <עוד> מה זה התם? רש"י מביא את הפסוק באונס. כי ימצא איש נערה בתולה. מעלה לן נעריו כאן נמי נערה. כל משמע לן, לרבות הבוגרת. <עוד> <עוד> טוב, אז הסברנו את רב יהודה ורב מאיר. רבי יוסי ורב שמעון, מה הייתה, מה היו שאומרים שהוא לא מטמא לאחותו ארוסה? אחי. ולאחותו הבתולה פרט לאנוסה ומפותה וגם פרט למוקת עץ. אשר לא הייתה פרט לארוסה, שהיא כן הייתה. לשון קידושין. לא כמו רבי יהודה ורבו נון, לא כמו רבי יהודה ורב מאיר, שלמדו את האשר לא הייתה לרבות מוקת עץ. היינו שאין הווייתה על ידי איש. הם לומדים את זה לארוסה. הקרובה, לרבות ארוסה שנתגרשה. אם היא נתגרשה, הוא כן מתאמה לה. לרבות את הבוגרת. טוב, מה אמרת? הקרובה, לרבות ארוסה שנתגרשה. איך אתה אומר את זה? והוא לא, אמר רב שמעון, רב שמעון אמר כלל, ראויה לכהן גדול מתאמה לה, שאין ראויה לכהן גדול, אין מתאמה לה, והיא כבר לא ראויה, כי כבר נקראת גרושה. שאני אתם דרבי רחמונה קרובה. אומרת ההמראה, יא אחי, אם התורה ריבתה קרובה, אז גם מוקטעץ נמא תגיד את זה. אומרת ההמראה, לא, קרובה זה רק לרבות מישהי אחת, ולא שתיים. ואנחנו מעדיפים לרבות את אחותו הארוסה שהתגרשה. ומה ראית לרבות אותה ולא מוכת עץ? תשובה, הא, המוכת עץ היא תווית במעשה, לכן אנחנו לא מרבים אותה. הא, לא היא תווית במעשה. טוב, מדייקת עכשיו הגמרא ורב יוסי, מדי שבקי לבר זוגי, בסוף הברייתא, לא כתוב שרב שמעון פוסל במוכת עץ, אין מיתמלה. לא פוזל, אין מיתה מלא. כתוב רק רב שמעון, לא כתוב את רבי יוסי. למה? מכלל זה במוקטעץ כי רב מאיר סבירה לי, שהוא כן מיתה מלא, מי לא הייתה לאיש? שמה? דווקא על ידי איש. שאתה מראה בו הפיקטי, הרי רבי יוסי למד מכאן לפסול, היינו שהוא לא יכול להיתמה לאחותו הרוסה. חד מי לא הייתה, משם הוא אומר למעט הארוסה שהיא כבר הייתה, אחד מלא איש, דווקא על ידי איש ולא מוקטץ. זאת הגמרא, אוקיי, אמרנו אליו לרבות הבוגרת. ככה רב שמעון לומד. לא איך, אתה... איך יכול להיות ככה? איך יכול להיות שאליו לרבות הבוגרת? והוא אמר רב שמעון שכשכתוב בתולה, בתולה שלמה משמע. ובוגרת היא כבר לא בתולה שלמה. עונה הגמרא, עתה הם בדידי נמי עתם. שהוא פוסל את הבוגרת לכהן גדול. מאיפה הוא למד שסתם בתולה? עין שלמה זה מהוכה מפה הוא למד את זה. ודרי שחי, מי ידי אליו לרבות הבוגרת? בכלל שבתולה, בתולה שלמה משמע. ולכן צריכים לרבות בוגרת. אז עכשיו כשהוא הלך לפסוק והוא יישב בבתוליה, הוא אומר סתם בתולה, זה בתולה שלמה. תניא רב שמעון בן יוחאי אומר. גיורת פחותה מבת שלוש שנים ויום אחד כשרה לכהונה. סתם גיורת לא כשרה לכהן. למה לא? כיוון שגיורת או שפחה שנשתחררה, מן הסתם היא נבהלה לגוי או לעבד והיא פסולה. אבל פחותה מבת שלוש שנים ויום אחד, אחד היא כן כשרה. מאיפה אתה יודע שנאמר במלחמת מדיין וכל הטף בנשים אשר לא ידעו משכח זכר החיו לכם, מי זה לכם? לכם הלוחמים. מי היה בכלל הלוחמים? והרי פנחס עימהם, פנחס כהן. סימן שיש פה איזושהי גיורת שמותרת לפנחס, לכהן. ורבנה, מה שהכוונה חיו לכם לא, לא לנישואים, אלא לעבדים ולשפחות. טוב, יחי בת שלוש שנים, יום אחד נאמה. למה תגיד שהיא מותרת לכהן. למה? כי הפסוק מדבר על כל הנשים אשר לא ידעו משכב זכר, אז אם יש אחת יותר מגיל שלוש שאילון ידע איש, היא תהיה מותרת לכהן. עונה oh, גמרא כדרב עונה, דרב עונה רם, הכתיב כל אישה יודעת איש למשכב זכר, הרוג. מה אתה שומע? האינה יודעת? קיימו. מכלל שבתף לא אישה מבוגרת, מכלל דעתיו בין ידעו בין לא ידעו, קיימו, מותר לקיים אותם. וכתיב, וכל התף בנשים אשר לא ידעו משכב זכר חיו לכם. מה משמע הקטנים תף כאלה שידעו הרוגו? כדי ליישב את זה מוכרחים להסביר, הווי אומר בראויה להיבהל הכתוב מדבר. מה כוונה כל אישה יודעת איש? לא שהיא ידעה בפועל, אלא שהיא כבר בגיל שביעתה ביעה, היינו שלוש שנים ויום אחד. אבל התף אשר לא ידעו הכוונה שהם לא בגיל. הם אחיו לכם. תני לה מאחר וכל אישה יודעת איש בראויה ליבהל הכתוב מדבר. אתה אומר בראויה ליבהל או אין לה נבהלה ממש. כשהוא אומר בכל התב אנשים אשר לא ידעו משכב זכר ואומר זה כבר מוכיח לנו הכתוב מדבר. ידע, איך שם במדבר הם ידעו מי מנישות מי מדיין נבהלה או לא. איך הם ידעו לבדוק את התף מי ידעה משכב זכר ומי לא עומר אבוני בר ביזנא, עומר אב שמעון חסידי. העבירו לפני הציץ. ואז על ידי נס. כל שפני המוריקות בידוע שאירעו, יאלי בהם. כל שאין פני המוריקות בידוע שאינה ארויה לי בהם. עומר אבנחמד, סימן לעבירה, הדרוקן. זה שהפנים של עוברי עבירה מוריקין. כיוצא בדבר אתה אומר. כתוב אחר כך שחיפשו נשים לבני בנימין, לאותם 600 בחור. אז כתוב, וימצאו מיושבי אביש גלעד ארבע מאות נערה בתולה שלא ידעו איש למשכב זכר, מנה יד איך הם ידעו? עומר רב כהנא או שיבום על פי חבית של יין, באולה ריחה נודף, בתולה נריחה נודף. פשוט אמר רב בן אברינו לפני ציץ, אמר כאן, רב כהנא ברייל רב נתן, לרצון להם כתיב. משתמשים עם הציץ, עם הציץ לרצון ולא לפורענות. אז יחד, יחד במדיין נמל, למה השתמשו עם הציץ? אמר רב אשי להם כתיב להם, לישראל לרצון ולא לפורע עומר מרבי יעקב הרידי או מרבי ישועה בן לוי הלכה כרב שמעון בן יוחאי. אמר לרבי זיר לרבי יעקב הרידי בפירוש שמיעה לך מרבי ישועה בן לוי שהלכה כרב שמעון בן יוחאי? או מכלול השמיעה לך שגיורת פרוטה מבת שלוש שנים מותרת לכהן. מה יכלולה? מאיזה מקרה אפשר היה לדייק את זה? ואמר רבי שועה בלוי עיר אחת הייתה בארץ ישראל שקרה עליה הערר, יצא עליה איזה ערעור של פגם במשפחה של העיר. ושיגע רבי את רבי רומנוס, הוא בדקה, הוא מצא בה בת גיורת פחותה מבת שלוש שנים ויום אחד והכשירה רבי לכהונה. אמר לו תראה בפירוש מי עלי. בכל אופן הגמר של דביעים יכלולה? מה הבעיה? סוף סוף גם מהסיפור אפשר לדייק את זה. דיל משעני הטעם, מועיל ואינסי ואינסי. בדיעבד רבי הכשיר, אבל מי אמר לכתחילה? דהורה ורבי יוחנן דאמרי תבייו בוגרת ומוקת עץ לא יישא, ואם נשא נשוי. מה תמרה אמר? איך אפשר לחבר? אחי אשת בישלמי הטעם, סופה להיות בוגרת תחתיו, סופה להיות בעולה תחתיו, אז לכן בדיעבד, בבוגרת ומוקת עץ, אם נשא נשוי. אבל האחר... אם היא באמת אסורה, מה זה משנה? למה להתיר בדיעבד? מה, סופה להיות זונה תחתיו? אז אם כן, הראייה מהסיפור היא ראייה טובה. רב ספר באמת מתנלה, שרבי יעקב ארידי אמר שהוא למד דברי רבי ישועה בן לוי, שהלכה כרבי שמעון יוחאי, שגיורדת פחות מגימל ש... מג שנים מותרת לכהונה, הוא למד את זה מהסיפור. וכעשי עליה, אז הוא הקשה לו, אולי שמה זה רק בדיעבד. משנה ליה. משנה ליחר כמו שתירצנו, שפה אין סיבה לחלק בין לכתחילה לבין דיעבד. ההוא כהנא דא אינסיב גיורת פחותה מבת שלוש שנים ביום אחד. אמר לה, ואנחנו מריצו רק מהי, היי, מה קרה? אמר להם מה פירוש דומה רבי יעקב ברידי, אמר רבי שמואל, להביא לך כרבי שמעון בן יוחאי. אמר לו, אני לא מסכים. זיל אפיק. אנחנו לא פוסקים ככה. והיא לא, מפיקנה לך רבי יעקב ברידי מהונח, נוציא לך אותו מהאוזניים. הכוונה, ניתן לך לך שם טל. טניה וכן קברי עובדי כוכבים אינן מטמאים בטומאת אוהל שנאמר ואתן צוני צאן מרעיתי אדם אתם דורש רשב"י אתם קרואים אדם והן העובדי כוכבים קרואים אדם וכתוב בפסוק אדם כי אמוד באוהל ומטמא באוהל רק, רק ישראל מתווה כתוב בשלל של מידן ונפש אדם שישה עשר א' שם מכנים אותם כבני אדם שם זה בשביל לחלק בינם לבין בהמה בשום בהמה כתוב אשר יש בה בנינוי, אשר יש בה הרבה משתים עשרה ריבו אדם אשר לא ידע בין ימינו לשמאלו. מה גם שם זה משום לחלק בין אדם לבהמה? כתוב שם הוא בהמה רבה. כל הורג נפש וכל נוגע בחלל, תתחתהו. למה צריכים להיטהר? הרי הם הרגו רק גויים. עונה הגמרא דילמיק חד מישראל, אולי נהרג ישראל אחד. ורבנן? לא, לא נפקד ממנו איש, כתוב שאף אחד לא נפקד. אז זה לא יכול להיות שאולי נהרג מישראל רבי שמעון יוכל להגיד, לא נפקד ממנו איש, הכוונה לעבירה. אבל לא שלא נהרג אחד, זה אין ראיה. רבי נאמר, הוא אומר, מה, יש הבדל גדול. נאידי מעתין וקרא מי יתמויה באוהל, דכתיב אדם כי ימות באוהל, אבל ממגע ומסע ממעטין וקרא? אומר רבי נאמר, נכון שעובדי כוכבים לא קרואים אדם, אבל במגע ומסע לא כתוב אדם. אז לכן גם הגויים מתאמים במגע ומסע. עד כאן, דף סמך.